מצער הרחפנים שעומד בפנינו הולך וגדל, ומי שאחראית עליו לא מעט היא חברת DJI הסינית. זה המאביק אייר, התוספת האחרונה למשפחה. לקחנו אותו לסקירה ויש לנו כמה דברים להגיד עליו. המאביק אייר הוא הרחפן הקטן ביותר של DJI. כלומר, טכנית הוא יותר גדול מהספארק, אבל בניגוד לו, הכנפיים של המאביק אייר מתקפלות, מה שהופך אותו לקומפקטי ונייד יותר. אבל לא רק הרחפן, אפילו השלט שלו כולל סטיקים מתפרקים, שתוכלו ככה פשוט להבריג החוצה, ולהפוך גם אותו לשטוח ופשוט לזרוק אותו לתיק. אגב, רספקט ל-DJI שלא התקמצנו וצ'יפרו אותנו בסט סטיקים ספר, כי הרי הם ילכו לאיבוד מתישהו. המאביק אייר מגיע עם חיישנים למניעת התנגשות. החיישנים ממוקמים בחזית, בתחתית ולראשונה גם מאחור, פיצ'ר שלא קיים גם ברחפנים יקרים יותר. בזכות זה יכלנו להטיס את הרחפן קדימה, למטה ולאחור, בלי לפחד להתנגש בחפצים או באנשים. כשבכל זאת התקרבנו לאיזשהו מכשול, הרחפן פשוט ניסה לעקוף אותו או ריחף במקום. בכלל, חוויית ההטסה של המאביק אייר מצוינת, והיא בכלל לא מזכירה כל מיני רחפני סלפי כמו הטלו או הספארק. הרחפן מהיר, יציב, מגיב מהר, ויש בו את כל הפיצ'רים שאנחנו מצפים לקבל מרחפן בכזאת רמה. ואם אנחנו כבר מדברים על יציבות, הרחפן מגיע עם גימבל, מייצב מצלמה, שלושה צירים, שעובד היטב. גם ארוחות מעל מפרץ אילת לא ממש הזיזו לו, והצילומים, כמו שאתם יכולים לראות, יציבים וחלקים. עכשיו בואו נדבר רגע על איכות הצילום, שהיא פשוט נפלאה. גם בווידאו וגם בסטילס. והווידאו נהננו מאיכות 4K בקצב של 30 פריימים בשנייה, שדרוג לעומת המאביק פרו, ולהגיע עד ל-120 פריימים בשנייה באיכות 1080p. המאביק אייר הוא גם הראשון לתמוך בקצב של 100 מגביט לשנייה, מה שאומר שהווידאו יהיה חלק יותר. שדרוג נוסף, כאילו קטן אבל חשוב, הוא הוספה של זיכרון פנימי. כל כך הרבה פעמים יצא לי כבר לצאת לצלם עם רחפן רק כדי לגלות שהכרטיס זיכרון נשאר בלפטופ. אז נכון, זה רק 8 גיגה, אבל אם אתם נמצאים על איזה פסגה של 4 גליל, זה פשוט מציל אתכם. גולת הכותרת של הרחפנים של DJI היא מצבי הטיסה החכמים שמאפשרים לכם צילומים מגניבים ומקצועיים בלחיצת כפתור. אבל המאביק אייר מביא איתו גם כמה חידושים כמו מצב האסטרואיד. ואתם יודעים מה? במקום להתחיל להסביר לכם מה זה, אתם פשוט יכולים לראות לבד. כן, הכל בלחיצת כפתור אחת, וכדי להגיע לאפקט הזה, הרחפן אף למעלה, מתחיל לצלם פנורמי, ואז תופר את כל התמונות לוידאו אחד מגניב שראיתם בהתחלה. על פי DJI, המאביק אייר מספק 21 דקות טיסה, ואני משער שזה נכון בתנאי מעבדה או מה שזה לא יהיה, אבל בתנאי העולם האמיתי הצלחנו להוציא ממנו בערך 15 דקות של טיסה. עכשיו, 15 דקות של טיסה זה נחמד, אבל ההמלצה החמה שלנו היא ללכת על לפחות עוד סוללה אחת, או אפילו יותר טוב, ערכת קומבו שכוללת עוד שתי סוללות. אבל לא הכל אהבנו במאביק אייר. דבר ראשון, הוא קצת מנדנד עם מטרות על רוחות, למרות שבפועל הוא מתמודד איתן לא רע. דבר שני, אם אין לכם אייפד, התצוגה על המסך של הסמארטפון פשוט קטנה מדי, וכל האפשרויות של האפליקציה קבורות בתפריטים, בתתי תפריטים, מאוד לא נוח. ודבר אחרון, DJI ממשיכה להתקיל עם מתכוני חובה של הרחפן. ככה שאתם יכולים למצוא את עצמכם בים, מתים כבר לצלם את השקיעה, רק כדי לגלות שהרחפן עכשיו מושבת לאיזה חצי שעה של עדכון כושך. לסיכום, אם אתם לא בעניין של רחפני סלפי ומכוונים אל רחפנים מקצועיים יותר, המאביק אייר מציע לדעתנו את התמורה הטובה ביותר לכסף שלכם. למרות פשרות פה ושם של זמן סוללה או טווח טיסה, הוא מציע חוויית טיסה מצוינת עם מצבי צילום חכמים, זיכרון מובנה ובעיקר מידות קטנות שאפשרו לנו פשוט לזרוק אותו לתיק ולצלם בספונטניות. זהו, עד כאן. הסקירה המלאה מחכה לכם כמו תמיד באתר גיק טיים.